יואו, מה קורה אנשים? כאן תום הגיבור עם סרטון טירליסט של פוקימון לג'נדס ארקיוס. כן חברים, אנחנו חוזרים לעשות סרטוני טירליסט. לא עשיתי הרבה זמן סרטון טירליסט, והיום אנחנו חוזרים ואנחנו חוזרים לדרג כמה צורות חדשות שפוקימון לג'נדס ארקיוס, המשחק החדש לניטנדו סוויץ' של פוקימון, הביא לנו. צורות האיסויין, כמו שיש לנו זורק וכמה דברים חדשים שיש במשחק עצמו שעוד לא הראו בטריילרים אני מניח. אז אם אתם חברים רוצים להימנע מספוילרים לכל הצורות האלו, לא שיחקתם במשחק או משהו לא כזה, למרות שאני ממש ממליץ לכם ללכת לשחק במשחק הזה עכשיו, אבל אם אתם רוצים להימנע מכל מיני ספוילרים חברים, תלחצו על סרטון אחר. לא ממש אכפת לי שכאילו לא תספרו בזה בגלל שאתם רוצים להימנע מספוילרים, הכל טוב, אני מעריך את זה, ואני גם בן אדם שאוהב להימנע לפעמים מספוילרים. בלי שום הודעה מוקדמת נוספת חברים, בואו ניגש ישר לדרג את הפוקימונים החדשים שפוקימון לג'נדס ארקיוס הביא לנו. אוקיי חברים, אז בואו ניגש עכשיו לדרג את כל הפוקימונים החדשים ואת הצורות ואת כל ההתפתחויות החדשות שיש לנו פה בפוקימון לג'נדס ארקיוס. אולי נתחיל עם פוקימון שהרבה אנשים הוא האמת מהראשונים שהכריזו עליו נראה לי מהצורות החדשות, הוא ההתפתחות החדשה, בסקוליג'ן אסטיר. בסקוליג'ן האמת עיצוב מאוד טוב לדעתי, ממש שדרוג מעולה מהבסקולין הרגיל שקיבלנו לפני זה. אחלה פוקימון לדעתי בסקוליג'ן, יש לו הרבה האמת פוטנציאל, האמת נראה לי תחרותית אולי. יכול להיות שיש לו איזשהו משהו, יהיה לו איזה משהו אם הוא יבוא למשחק תחרותי, אבל אני מאוד, גם מאוד אוהב את העיצוב שלו, שהוא כזה דג רוח כזה, זה מאוד מגניב. אוקיי, אז אם דיברנו על בסקוליג'ן, אז מן הסתם בואו נדבר גם על בסקולין, שזה ה... האמת אין לי ממש יותר מדי מה להגיד על בסקולין איסויין, כי הוא נראה האמת כמעט אותו דבר, כאילו הוא לא אותו דבר מן הסתם, אבל אני לא חושב שיש פה איזשהו שינוי דרסטי יותר מדי. בואו נעבור לפוקימון הבא, ואם לא ידעתם את זה, לבסקוליג'ן יש שתי צורות, צורה אחת לנקבה וצורה אחת לזכר, זאת אומרת שזה צורת זכר שם באסטיר, אבל אני שם את הצורת נקבה בסיטיר. השייני של הנקבה, אני חייב להגיד, אם אני אי פעם אעשה טיר ליסט לשיינים של לג'נדס ארקיוס, אני חושב שאני אשים אותה הרבה יותר גבוה מזה, אבל הצורה, אבל בלי שייני אני חושב שהיא לא כזה משהו לדעתי. נראה לי הרבה אנשים יותר מעדיפים את הבסקוליג'ן יותר מגניב כזה, אני לא יודע, זה פשוט נראה כזה יותר משעמם כזה עיצוב, כן, אני לא יודע למה, אני לא מרגיש את העיצוב הזה כל כך כמו שאני מרגיש את הבסקוליג'ן הזה. אוקיי, הבא בתור יש לנו את ברייביארי. ברייביארי אחד מהפוקימונים אגם שהציגו אותם ליד בסקוליג'ן בטריילרים, ואני אשים את ברייביארי ב-A-Tier. אני דווקא חושב שמגיע היה לברייביארי איזשהו צורה חדשה, פוקימון דווקא לא רע בכלל. לא ממש אוהב יותר מדי את הסגולים האלו, השייני של ברייביארי די מעולה לדעתי, אבל כן, אני חושב שברייביארי אחלה פוקימון חדש לצורת איסויין. סייקיק פליינג, שזה לא רע בכלל לדעתי. אוקיי, ועכשיו יש לנו פוקימון שאני די מהר שם אותו בטירליסט, זה איסויין גראולף, דוגו חברים. יש לנו פה כלב וזה דוגו, אז מן הסתם שאני אשים אותו בטופ טיר, באס טיר. זה אחד הצורות איסויין שאני הכי אוהב, הוא כזה חמוד והוא כזה כלבלב כזה חמוד, אני לא יכול, זה פשוט מדהים. הטייפ שלו לא מעולה, אבל חבר'ה סתכלו עליו, הוא פשוט דוגו, אני ממש חולה על זה שהוא כזה, יש לו את זה שמכסה לו את כל העיניים והזנה שלו כזה פלאפי עכשיו. עיצוב מדהים, טופ טיר על ההתחלה. אם דיברנו גם על גראוליף איסויין, מן הסתם שגם אני מניח שנדבר גם על צורת המחוז של ההתפתחות שלו, שזה ארקנין. הוא לא אס טיר לדעתי כמו גראוליף, אבל הוא כן יכול להיות בטופ איי טיר. אני חושב שזה ממש שדרוג לא רע בכלל מהארקנין הרגיל שידענו. אם לא ידעתם, ארקנין, הקלאסיפיקיישן שלו הוא הלג'נדרי פוקימון, ולדעתי הם עשו את זה דווקא די לג'נדרי פה. אתם רואים ממש שיש לו כזה שריון כזה, נראה לי זה נראה כזה שריון מאבנים, ויש לו יותר פרווה שהוא נראה יותר מלכותי כזה מה שנקרא, אז ממש הוא נראה יותר אגדי, ממש הפוקימון האגדי ארקנין,
כאילו לא פוקימון אגדי, אבל פשוט הקלאסיפיקיישן שלו, שזה ממש מגניב לדעתי. הבא בתור, אני חושב שנגיד כבר שלום לקליביור, גם צורת מחוז או התפתחות חדשה מסייטר, שהציגו בכמה טריילרים הראשונים של המשחק. אני חושב שאני אשים את קליביור מעל ברייביור, אני אוהב יותר קליביור יותר מברייביור, הרבה יותר. אני חייב להגיד שממש קליביור, אני אוהב ממש את כל ההתפתחויות של סייטר, סייטר עצמו, סיזור, ועכשיו יש לנו גם את קליביור. איסוי אנדסיג'וואי, אני שם בביטיר. אני לא יודע, אני פשוט לא אוהב את זה שהוא כזה, הוא קראס פייטינג, שזה מגניב לדעתי. אבל אני לא ממש אוהב שהוא כזה מפוזר כזה, והוא כזה יותר מדי, כל שיער שלו מבולגן והכל. לא ממש חולה על זה לדעתי. טייפ נחמד מאוד, המתקפת סיגנצ'ר שלו מאוד ייחודית לדעתי, אולי הכי טובה מכל הסטארטרים, אבל כן, לא יכול להגיד שאני ממש מעריץ ממש ענק של העיצוב. עכשיו, איסוריאן טייפלוז'ן. איסוריאן טייפלוז'ן, אני חייב להגיד שלא כזה אהבתי אמת בהתחלה, איך שראיתי אותו, אבל שראיתי אותו במשחק שיש לו את הלהבות האלו שיוצאות לו מהזה, שהוא עכשיו פייר גוסט, וזה אחד הטייפים, נראה לי אולי לא יותר טובים, הוא גם חולק את הטייפ הזה עם עוד פוקימון שנקרא שנדלור. אני חושב שזה אחלה שיפור לטייפלוז'ן, פייר גוסט, עם הלהבות האלו שיוצאות לו משם, ממש, כאילו, בלי הלהבות הוא נראה קצת מוזר, אבל אני חושב שזה גם עדיין שילוב מאוד נחמד של כל ה... איך שאפשר להגיד, שדרוג של הטייפלוז'ן הזה למשהו חדש לגמרי. והנה יש לנו פה פייר גוסט טייפלוז'ן, שזה אחד הטייפים מאוד לא רעים במשחק לדעתי. אוקיי, והבא בטופ, האחרון והסטארטרים, אני חייב לשים את בטופ ובטופ את סמורט. האמת זה היה ממש שונה לפני איזה כמה ימים, אבל אני סיימתי את הדקס וגם שיחקתי קצת עם סמורות ושיחקתי עם כל הסטארטרים האמת. וסמורות, אני ממש אוהב את העיצוב החדש שלו. בהתחלה לא כזה אהבתי, האמת אני לא כזה אהבתי את כולם כמו שאתם רואים, אבל הם קצת גדלו עליי. סמורות, אני לא יכול, אני לא יודע להסביר את זה, אבל פשוט העיצוב שלו שהוא כזה אג'י כזה והוא כזה יותר דארק, הוא ווטר דארק, וזה ממש מגניב לדעתי. ווטרדארק, תראו את הקרן הזאת, כל זה, זה לדעתי מה שהיה אמור להיות סמורות בהתחלה. אם היו מביאים לנו את סמורות ככה, בדור 5, הוא היה פוקימון הכי טוב מבין הסטארטרים שלו בדור הזה. אוקיי, הבא בתור יש לנו את וולטורב, גראס אלקטריק, עיצוב לא רע בכלל, הוא ממש חמוד, אני חושב שאני אשים אותו פה ב-A tier ליד טייפלוז'ן, יודעים מה... נשים אותו פה כעדים. אני אשים אותו פה מעל טייפלוז'ן, רגע, יודעים מה? בוא נשים את ברייביורי כאן, כן, לא כזה, הוא הכי פחות שאני אוהב, אבל וולטורב, תראו איזה מגניב, הוא כזה שמח כזה, והוא לא עזבני יותר, הוא כזה שמח, הוא עץ וחשמל עכשיו, או שעשב חשמל, אבל לעומתו, ההתפתחות שלו, אלקטרוד, אני חושב שאני אשים אותו בטופ של, רגע, בטופ של הביטיר. אני לא כל כך אוהב שהם קצת עשו את זה, כאילו שיש לו את העיניים עכשיו והוא עצבני. זה כן משהו חמוד, אני חושב שהם היו יכולים לעשות קצת יותר משהו יותר מגניב איתו. אבל זה גם עיצוב מאוד נחמד, לא ממש חולה על זה יותר מדי, אבל גם עיצוב מאוד נחמד. פוקימון נוסף שלא דיברנו עליו בכלל זה ווינדריאר. ווינדריאר, אני חושב שאני אשים אותו ב... אני אשים אותו בשני מאחורי ברייבוורי ב-A. ווינדריאר, אני חושב שהוא אחד הפוקימונים שבאמת הביא שדרוג ממש לפוקימון שממש שכחו ממנו קצת, וזה סטנטלר. אחלה התפתחות לדעתי, סייקק נורמו, לא כזה רע בכלל. אוקיי, ויש לנו פה את האיסוריאן זרוע אסטיר על ההתחלה חבר'ה, ואנחנו שמים גם את איסוריאן זורק, גם אסטיר. אני ממש אוהב את שתי ההתפתחויות האלו. איסוריאן זרוע, וזה ממש מגניב, הוא כזה חמוד כזה. נורמל גוסט, הנורמל גוסט הראשון שיש לנו חברים. אחלה טייפ, ממש אחלה טייפ.
אני לא יודע איך הוא יהיה תחרותית, אבל נראה לי בינתיים זה אחלה טייפ שיהיה. ממש תסתכלו עליו, הוא כזה חמוד, ואתם יודעים שאם אני... יש לי משהו לפוקימונים שהם חמודים, אז מן הסתם איסויין זרוע יהיה פה. ואיסויין זרוע, זורוארק, הוא פשוט מגניב, הוא פשוט כאילו יותר כזה עם כל השיער שלו מתופף לו שם. אוקיי, הבא בתור יש לנו את סניזול, וסניזול אני די אשים... פה, אני חושב בסיטיר, כי זה לא ממש שונה מהסניזל הרגיל שידענו מקודם. לדעתי זה פשוט סניזל שפשוט צרבו אותו קצת ופשוט שלחו אותו לדרכו. אוקיי, והבא בתור האמת ההתפתחות של האיסויין סניזל זה סניזליאר, שסניזליאר אני אשים בכי נמוך של בי. הוא יותר טוב מהסניזל הזה פה, אבל הוא עדיין קצת, לא יודע, הוא עדיין בתהליך אצלי, כאילו, אני לא יודע איך להרגיש לגבי הפוקימון הזה, להגיד לכם את האמת. הוא כאילו, סניזו שלקחו אותו ופשוט משכו אותו. אוקיי, קווילפיש, האמת אני לא יודע, זה האמת השייני של קווילפיש, אני לא יודע למה בטיר ליסט הזה יש את השייני של קווילפיש. אבל כן, אני חושב שאת קווילפיש אני אשים... ליד בסקולין, להגיד לכם את האמת, כי לא יודע להגיד את האמת, הם לא ממש שונים. זה ממש נראה דומה קצת לקווילפי שהיה לנו מקודם והבסקולין שהיה לנו מקודם וגם הסניזל פה, אז זה ממש לא כל כך שונים, זה נראה כאילו ממש היה פשוט צבע שונה וזה הכל. אוברקוויל, שזה התפתחות חדשה של קווילפיש, איסויין, אני חושב שאני קצת אוהב, אני אשים אותו בכי נמוך של בי לבינתיים, כי לא יודע, הוא לא מושלם, הוא לא לפחות כמו כל אלו שהם פשוט לא יודע, מרגישים לי שהם כמעט אותו פוקימון כמו אלו, אבל אובר קוויל הוא פשוט, אני אשים אותו בכי נמוך בבי, כי אני חושב שפשוט לקחו קווילפיש ופשוט פוצצו אותו בכל מיני קוצים ואז קיבלנו את אובר קוויל. זה אובר דיזיין, אני לא חושב ש... כאילו זה מגניב הכל שהוא כזה עם כל הקוצים האלו בחוץ, אני חושב שזה דארק פויזן, אני די בטוח, וזה ממש נחמד, אבל אני לא ממש מת על זה יותר מדי, על כל הפיצוץ הזה עם הקוצים. אוקיי, ליליגנט, אני חושב שאני אשים אותה מעל סניזליאר, עיצוב חמוד לליליגנט האמת, חדש. האמת נראה לי זה הפייטינג גראס, אני יכול להיות שזה גראס פויזן, אבל יכול להיות שאני טוען, אני ממש מתבלבל ביניהם. סליגו, איך אני אסביר את זה, אני לא אוהב שהם עשו אותו חילזון, אני לא אוהב את זה. אני אשים אותו בטופ של C, אבל אני פשוט לא אוהב את זה שהם עשו אותו חילזון כזה, זה מוזר קצת. אני לא אוהב חילזונות כזה, אני לא... אני מניח שזה מובן מאליו כי גודרה הוא כזה סליפרי כזה, שאם מדברים כבר על גודרה אני אשים את גודרה מעל אוברקוויל, כי אני אוהב את גודרה, ואני אשים אותו מעל... כן, אני אשים אותו פה, כן, אני אוהב מאוד את גודרה. אני אוהב שהם הביאו לדבר הזה סטיל דרגן, שזה אחד הטייפים היותר טובים במשחק הזה חברים, יש לזה מלא ריזיסטנס ורק שתי חולשות. אני חושב שזה ממש טייפ מעולה לגודרה, אבל חוץ מזה הדיזיין לא ממש שאני אוהב אותו יותר מדי לדעתי. אורסלונה לעומת זאתי, אני שם אותה בדי גבוה לדעתי, אני אשים אותה מעל וורטו ב-A-Tier. אורסלונה ממש אהבתי במהלך המשחק שלי ב-Legends Arceus חברים, היא ממש תוקפת כמו טנק, זה פשוט טנק דוב ענק כזה, ואם זה יגיע אי פעם לתחרותי הוא ממש יהיה מפלצת לדעתי. אני ממש אהבתי נורמל גראונד, טייפ יחסית סבבה, לא רע ולא כל כך טוב, אבל הוא ממש סביר לדעתי. אבל אורסלונה אני ממש חושב שזה התפתחות מאוד מבורכת לארסרינג. אבלוג, הוא דווקא סבבה אבל הוא לא אי טיר בכלל, הוא יהיה בטופ של בי. אני אעשה בככה, אני אשים את אבלוג בטופ של בי כי הוא נראה קצת יותר מגניב מהאבלוג הרגיל, הוא נראה לי יותר כזה חזק כזה למרות שהטייפ שלו לא כזה מעולה, אייס רוק
לא ממש מעולה, יש לזה נראה לי שתי חושות כפול ארבע. אוקיי חבר'ה, הגענו לאגדיים של המשחק הזה, ויש לנו שתי צורות חדשות לשתי פוקימונים אגדיים, אני מניח שאתם יודעים כבר על מי אני מדבר, וגם פוקימון חדש אגדי שהם הציגו ב-Legends Arceus. אז בואו נתחיל עם הפוקימון האגדי החדש. זאתי הנומרוס. הנומרוס זאת הג'יני נקבה, אם אתם יודעים יש לנו את הג'ינים שמיונבה, הם כולם סחרים, אז מאוד נחמד שהם עשו עכשיו ג'יני נקבה, אבל אני אשים את הנומרוס פה. אני חושב שאני אשים את הנומרוס פה ב-B, היא סבבה לגמרי, העיצוב לא ממש יותר מדי מגניב, אבל אני מאוד אוהב שיש ג'יני נקבה, זה ממש שיפור. הוא ממש משהו שחשבתי שהם יעשו על זה הרבה מאוד זמן, כאילו לפני הרבה מאוד זמן חשבתי שהם יעשו את זה גם, אבל ממש נחמד הנומרוס. פרי, פליינג אני די בטוח, וטייפ לא כזה רע, ונראה לי הסטטים שלה יהיו מאוד טוב אם היא גם תגיע למשחק תחרותי. הנומרוס פיריאן פורם, אם אתם יודעים יש גם לג'ינים את הצורות פיריאן שמשנים אותם בצורת חפץ שנראה רוויל גלאס, אני די בטוח. אז גם לנומרוס יש את הצורה הזאת שהיא פשוט נראית כמו צו, אני לא יודע למה, ובגלל זה אני אשים את זה ב-D, כי זה נראה מאוד מוזר לדעתי, לא ממש אוהב את זה יותר מדי. פלקיה, אז יש לנו צורות חדשות לפלקיה ודיאלגה, נקראות אוריג'ין פורם. אז אוריג'ין פלקיה, למה אין לו ידיים? כאילו למה פשוט אין לו ידיים? פשוט אמר היי, אני לא עושה ידיים, ביי. אז אני לא יודע ממש מה, איפה לשים את פלקיה, הוא לא יהיה ב-A, אני יכול להגיד זה כבר עכשיו. B, כן, הוא סבבה לגמרי. אוריג'ין פלקיה ממש נהדר נראה לי, יש לו התקפה מאוד טובה, מהירות ממש מגניבה, אבל העיצוב הזה עם הידיים ממש מוריד אותי. אם אולי היה לו איזה משהו יותר מגניב שם, אז כאילו אם הוא היה משאיר את הידיים נראה לי הוא היה יותר, יותר אגדי כזה ויותר מגניב כזה, משהו כמו פה. כן, אני מאוד אוהב את דיאלגה, אוריג'ין דיאלגה חבר'ה, אני חושב שזה שיפור מאוד מעולה לדיאלגה. אני תמיד אהבתי את דיאלגה קצת יותר מפלקיה, פוקימון של הזמן. לדעתי זה עיצוב לא רע, חוץ מאולי הקנה הענק הזה שנתקע לו בגרון, אני לא יודע מה עובר שם. אוקיי חבר'ה, אז תודה רבה שצפיתם בסרטון טירליסט שלנו פה, לכל צורות המחוז החדשות וההתפתחויות שפוקימון לג'נדס ארקיוס הציג לנו. אני חושב שזה אחלה, יש לנו פה אחלה צורות חדשות והתפתחויות, וממש מבורכות שלג'נדס ארקיוס הציג במשחק שלו. יש פה בוא נגיד את הארסרינג, סלונה, וממש אני חולה על הדוגו הזה, אתם יודעים מי הטופ טיר שלי. וכן, אני חושב שבסך הכל אני די סבבה עם כל הצורות החדשות עם כל הפוקימונים החדשים והצורות החדשות של Legends Arceus הביא לנו. אבל חבר'ה, שאלה של הסרטון, איזה פוקימון צורת מחוז אבולושן התפתחות של Legends Arceus אתם הכי אוהבים? האם אתם אוהבים את אורסלונה? האם אתם אוהבים את האוריג'ין דיאלגה? או אפילו אם אתם אוהבים את הצורת מחוז ממש חמודה של דוגו גראוליף? תנו לי לדעת בתגובות למטה. אבל אם אהבתם את הסרטון הזה חברים, אני מאוד אשמח אם תלחצו על הלייק. ואם אתם חדשים לערוץ ורוצים לראות עוד תוכן של פוקימון, גיימינג ועוד כמה דברים מאוד מגניבים שעתידים לצאת לערוץ, מאוד מומלץ ללחוץ על הסאבסקרייב וללחוץ על הפעמון כמובן, שלא תפספסו שום סרטון שאני מעלה. וחבר'ה, תודה רבה שצפיתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.